תיתנו לי רק 30 שניות מהזמן שלכם. יש שני דברים שרציתי לומר. דבר ראשון, תודה. שאתם מאזינים כל שבוע, תודה שאתם משתפים, מפיצים את הבשורה ועוזרים לי להגיש את התכנים הללו לכמה שיותר אנשים. דבר שני, אם אתם נהנים מהתוכן הזה, בבקשה, תעקבו אחרינו. תלחצו על כפתור הסאבסקרייב, לא משנה מאיזה פלטפורמה אתם מאזינים, זה עוזר לערוץ לגדול ולהגיע לכמה שיותר אנשים. זהו, אפשר להתחיל. ברוכים הבאים לפרק מספר 159 של תחושת בטן. שבוע טוב, אהובות ואהובים, ברוך הבא לעוד פרק של הפודקאסט. אני מתן חכימי, חוקר עצמאי, כותב ומחבר הספר חוקי בטן. בעשור האחרון אני חוקר את הקשר בין הבחירות, האמונות וההרגלים שלנו לבריאות שלנו. מעבר לפודקאסט יש עוד מספר ערוצים בהם אני חולק ידע מעמיק בנושא בריאות, התפתחות וריפוי עצמי, ביניהם הניוזלטר השבועי והאקדמיה של תחושת בטן. יצרנו את האקדמיה כדי להנגיש מעבר לפודקאסט קורסים מעמיקים שמנגישים כלים לריפוי, חוסן אישי ושיפור החיים והבריאות. יש לנו כבר 6 קורסים מרתקים. הכל באתר matanhakimi.com. כרגיל להגיד שמצאתם איך בפרק הזה, אנא מכם תחלקו אותו, שתהיה האזנה נעימה. אהלן עידו פורטל. אהלן. אתה יודע, אני יודע מי אתה הרבה שנים. אני חושב שמי שלא ראה מה אתה עושה עם הגוף שלך, אולי מפספס, אני אולי אשים על המסך שיראו, כי אני חושב שכשרואים אותך פעם ראשונה עובד, כאילו קשה שלא להתפעל, וגם להסתקרן וגם להבין מה קורה שם. אני חושב שמשהו שאני פוגש, שאני מסתכל על מישהו כמוך, זה מראה נורא חזקה לאיך אני לא משתמש בגוף שלי מספיק. זה המחשבה הראשונה, אולי נתחיל בזה, כי אני חושב שאני מספר לפני הרבה פעמים שבגלל שאני נוסע על אופניים לכל מקום, ואני שוחר בבוקר בים קצת, ואני אעשה את המשקולות איזה פעמים בשבוע שזה מספיק, אבל אז שאני נתקל באנשים כמוך, או בך ספציפית, אני אומר, פאק, אני לא משתמש בגוף שלי, אין מצב שאבותיי לא חיו ככה, הם היו צריכים לעבוד עם הגוף שלהם כדי שמשהו יקרה, במהלך כל היום. אז אולי נתחיל עם זה ותגיד לי מה אתה חושב על הרעיון הזה. קודם כל תודה. אני לא בטוח שהקרדיט הזה מגיע לגמרי, גם ברמה שהיום, כמו תמיד, הדברים מתקדמים ומתפתחים, אנשים זזים בצורה מדהימה ומרשימה, שאין מה להתרשם מהתנועה שלי. ודבר שני, אולי זה איזשהו רעיון רומנטי, שנצמד לסוג מסוים של תנועות, שבגלל שהן אולי לא קונבנציונליות, הן טיפה מחוץ לסגנון, לטווחים, אז הן נראות נורא רחוקות, אבל בעצם יש הישגים תנועתיים הרבה יותר כבירים, שכל אחד מאיתנו עבר בחיים. מה הכוונה? תסתכל על למידה של ילד, פשוט ללמוד ללכת, או שליטה בשפה, גם ברמה תנועתית ממש, של מיתרי קול, או כן, המון אספקטים שאנחנו לוקחים כמובן מאליו, אבל אם היינו משקיעים אחוז קטן מאותה השקעה שהייתה באותו זמן של לימוד, לעמוד וללכת, שבעצם התעסקנו בזה, ילד מתעסק בזה כל שעות העוררות, באובססיה מוחלטת, אז היינו מבינים אולי את זה בקונטקסט אחר. אולי זאת הנקודה המעניינת, שבעצם אתה אומר, כשילד רוצה ללכת, הוא מתעסק בזה כל היום, או כשבן אדם רוצה להשיג תואר, אז הוא לומד את זה כל היום, אבל אז כשאין איזשהו משהו, צורך ספציפי נקודתי, אז זה קצת נשכח. כן, ונכנסים, ועוד יותר מזה נכנסים אספקטים אחרים ודברים אחרים, בעיקר שפה, שהיא דבר מדהים וחשוב, ודבר נוראי ומשחית והרסני, בו זמנית. ואתה נכנס לבית ספר, מושיבים אותך על כיסא, 18 שנה לפחות אתה עליו, אתה עושה שיעור חינוך גופני פעם בשבוע, באמת ההתפתחות התנועתית הולכת ונעלמת. פעם שמעתי את סטיב פקסטון, שפיתח את הקונטקט אימפרוביזציה, אומר שכל ההתעסקות שלו, זיכרונו לברכה אגב, נפטר לפני כמה שנים, כל ההתעסקות שלו הייתה בניסיון להשלים את ההתפתחות התנועתית, שהוא הרגיש שהפריעו לו בילדות, אני לגמרי מחובר לזה. אז בגלל באמת הכניסה המסיבית הזו של דרישות וסוג אחר לגמרי של עשייה, חשיבה דרך הסתכלות, הגוף לוקח איזה כיסא אחורי, ואנחנו לא ממשיכים את ההתפתחות התנועתית הדי עלובה שקורית בתרבות המודרנית,
חלק אולי קצת חוזרים, אולי ממשיכים לפתח את זה עד לרמה של רכיבה על אופניים, אבל רוב האנשים יש להם איזה שהם פונקציות מאוד מאוד בסיסיות. קח לדוגמה אפילו את הזריקת אבן. יש לנו הרבה רומנטיזציה לגבי כלי נשק. אבל זריקת אבן, הכי פשוטה, פשוט לזרוק אבן, זה נשק מדהים ביעילותו, במהירותו ובדיוקו, בתרבויות מסוימות. ועד היום אפשר לקחת את זה, שעבדתי עם שחקני בייסבול, מה-MLB, מהליגה הגבוהה בארצות הברית, פעם אחד מהם הזמין אותי, בזמן שהם משחקים מסירות, הזמין אותי לעמוד לידו, ובתוך, בשדה כזה הם פשוט זרקו אחד לשני, כדורים של 100 ומשהו קילומטר לשעה, אתה מבין? גם ברמת הדיוק וגם ברמת הצליל והמהירות, שזה נשק מוחלט, אם זה פוגע בך, אתה גמור. אז אתה יודע, אפילו את הדברים הבסיסיים האלה, כביכול, לזרוק, לאט לאט איבדנו, ייצרנו טכנולוגיות והתרחקנו מהגוף. ואז הכל נראה לנו נורא מרשים, הכל נראה לנו נורא מדהים ונהיה נורא רומנטי. כן. אתה אומר, אני רוצה לחלק רגע את זה לשניים. א', אולי רגע נעצור שנייה, כי הגעת להישגים מאוד, אוקיי, אתה מצטנע מאוד, אבל בעצם השגת שם ברמה בינלאומית. כלומר, לא יודע אם כל אחד שחי בישראל מבין כמה בן אדם מוכר אתה. עכשיו, אז אתה מצטנע, אבל יש סיבה שהגעת לאן שהגעת, אז אתה יודע, דיברנו על זה שהתארחת אצל אנדרו אוברמן, אבל אני יודע שגם אימנת את קונר מגרגור, שהוא אלוף העולם באגרוף, נכון? לא באגרוף, ב-UFC. ב-UFC, מה זה אומר? הוא אלוף כפול. אוקיי, כן. ואתה אומר שליווית שחקני בייסבול, אז משהו בך גרם לאנשים להבין שיש איזושהי חשיבות לצורה בה אתה תופס תנועה או שימוש בגוף אליהם, אז זה לא המהות של הנושא עכשיו, אבל בא לי כן להבין שנייה, מה כן אתה, לדעתך אתה מביא שגורם לך להיות כל כך רלוונטי לתחומים שהם מאוד מגוונים? קודם כל יש הרבה בתזמון, יש הרבה בלהיות במקום הנכון, בזמן הנכון, לדבר את השפה הנכונה. אני מניפולטור גדול. תסביר. אני יודע איך להשתמש בסיטואציה ורואה מה צריך לעשות ואיך צריך לעשות באותו רגע. אני מאוד רגיש, מה שעוזר למניפולציה, וידעתי מתי לעשות פעולות ולהשמיע את קולי, להוריד את החולצה שלי, לעשות משהו שהוא וואו, וכן הלאה. זה לא קשור ישירות ליכולות התנועתיות שלי, היכולות התנועתיות שלי הם תוצר של הרבה עבודה קשה, אני לא מאוד מוכשר בעניין, אבל אני איש של עבודה לא מתפשרת, והקדשתי את חיי לתרגול, וזהו הצירוף של כל הגורמים האלה, אני מניח עשה את שלו, ואז לאט לאט הדברים, אנשים היו צריכים איזה קול, הם תמיד צריכים איזה קול מייצג, וזה היה, זה התאים. ולאט לאט אתה נכנס למשחק, ואז המשחק הוא כבר עושה את שלו. אתה יודע, אנשים בפודקאסטים, פעם מישהו אמר, גורו התנועה העולמי. עליך. כן, מציגים אותי הרבה פעמים ככה. ועניתי בצורה שעצרה אותו, אמרתי, ואם אני כן, מה אתה יודע על זה? מה זה אומר? זה אומר שהוא שמע שמועה, שאני גורו התנועה העולמי. אתה לא תדע להבדיל בין פיזיקאי מהשורה הראשונה לפיזיקאי בגרוש. ואותו דבר לגבי זה. אנשים לא באמת יודעים. אנשים, אתה נכנס לתוך איזה משחק, מפודקאסט לפודקאסט, מצליל לצליל, מהרמה להרמה, והרבה פעמים אני ראיתי את המלך העירום שם, ואני לא אוהב להתאמך על זה. אני אוהב לעשות את שלי, כמו שאני באמת עושה, ולהביא את האיכות הזו לכל מה שאני עושה, ואם זה עובד, זה עובד, ואם זה לא עובד, זה לא עובד. אז ברמה הזו, השתמשתי במניפולציה כדי להשמיע את קולי, ועכשיו שקולי נשמע, והשגתי חופש בהרבה מאוד נגזרות, אז אני הרבה פעמים מסרב לשחק את המשחק הזה דווקא.
מה התכוונת שאמרת המלך הוא עירום? בא לי להבין אותך קצת יותר, כי אתה אומר דברים מאוד מעניינים, אבל... קודם כל, היום הצלחה ופופולריות אין לה שום קשר ליכולת. היא איבדה את הקשר הזה. בעבר היה הרבה יותר קשר. מי כמוך יודע, בתחום כזה, היום לא ברור לך למה פודקאסט מצליח לפעמים. אוקיי. לפעמים אנשים מביאים איכות מסוימת, מאוד אישית, או שהם לייקבל. לפעמים יש להם איזה פרצוף נכון כזה, שמתחבר, וכמו שקע בינלאומי כזה. ויש אנשים שפעם היה להם תוכנית רדיו, תוכנית טלוויזיה, וזה היה להיות עבודה מאוד מאוד קשה, להגיע לשם. אוקיי. אז הדברים הרבה השתנו, גם בתחום שלי, גם בתחומים אחרים, אז זה קודם כל. אבל עם זאת, יש עדיין קשר בין פופולריות וקול לבין יכולות מסוימות, זאת אומרת, זה לא יכול להיות מנותק לגמרי. כן. אז כשאמרתי המלך הוא עירום, התכוונתי למקום הזה שלפעמים יש איזה נתק שם, ולא תמיד היכולת היא מייצגת. אז אני פוגש אנשים שמתעסקים בתנועה בתחום שלי, אין שום קשר בין תנועה לבינם. הם עושים איזשהו משהו עם הגוף, ומשהו פיזי. תנועה זה עולם אחר, רחב, הם אפילו, אני אגיד לך יותר מזה, הם אפילו לא אוהבים תנועה. ברגע שאנחנו מתחילים, באמת, לפעמים אני מתעסק, אני עושה שיעור, ואז אתה מבין, אתה רואה עליהם, אני אפילו לא אוהב תנועה. וזה מדהים, אני גם ראיתי את זה על עצמי, בזמנים מסוימים. שלא אהבת? כן. מה רגע, היה רגעים שהבנת שאתה לא אוהב תנועה? כן. ומה עשית? הבאתי את עצמי לאהוב אותה. איך? מעניין מה שאתה אומר. כמו שאתה צריך לאהוב כל דבר, בבחירה. כמו שנולד לך ילד, ואתה מסתכל עליו, ואתה לא מרגיש אהבה. זה קורה לפעמים. ואז אתה מבין שאתה כלום, שאתה חסר אונים לחלוטין, ואתה צריך למצוא משהו אחר, בחירה עמוקה וכנה. וחלק מהדבר הוא כניעה מסוימת לפעמים, או לפעמים אנחנו אומרים התנגשות באיזושהי ישות בתוכך, שחייבת לפנות את השטח בשביל שמשהו אחר יעלה. אז בתנועה, בהתעסקות רחבה, אחד הדברים לדוגמה שעשיתי, אחת התובנות הראשונות, עוד לפני שהבנתי, אני בכלל לא אוהב תנועה, בשלב מסוים, הבנתי, אני בכלל לא מרגיש תנועה. אני עושה את כל הדברים המדהימים האלה, כל התנועות האלה, אבל מה שבעצם קורה בפני, אני בכלל כמעט לא מרגיש את התנועה. להפך. אם אני מרגיש את התנועה, אני לא מצליח לעשות את התנועות המטורפות האלה. זאת אומרת, נגיד, אני יכול לעמוד עכשיו פה על יד אחת, ולעמוד 30 שניות על היד, וזה מאורע מוזר, ואני יכול לדבר תוך כדי שאני עומד על היד, ולהגיד לך, כמו שפעם שמעתי באיזה שיעור יוגה, יד אחת שלי מושטת אל עבר העתיד, והשנייה מקורקעת בעבר, ואני נמצא ביניהם בשקט מוחלט. ואני מברבר ומקשקש, ובעצם המציאות היא שאם אני יכול לעמוד על היד האחת פה, 30 שניות, קרוב לוודאי שאני יכול לחשוב על רשימת המכולת שלי ו-whatever. המוח שלי הוא לא נקי, הוא היה צריך להתנקות בדרך ללמוד את אותה עמידה. זאת אומרת, זה היה טכנולוגיה לריכוז ולאמבדימנט ולשהייה בגוף, כי הייתי צריך להרגיש את השכמה שלי ואת כף היד שלי ואת היחס המדויק של מרכז הכובד למשטח התמיכה. אבל עם הזמן זה נהיה אנטי-טכנולוגיה לזה. זה נהיה הרגל. זה נהיה הרגל, וההרגל התנועתי הזה הוא הרמה הגבוהה ביותר של תנועה שאנחנו בדרך כלל מכירים. זה לא שאני מדי פעם מצליח, זה לא שאני מצליח כל פעם, רמה יותר גבוהה, זה שאני לא יכול שלא להצליח. זה הרמה הכי גבוהה. אבל זה נהיה מת, אוטונומי, אוטומטי. אוטונומי ואוטומטי, שניהם שונים, חשוב להבין. זה גם נהיה ישות משל עצמה, שהיא כמעט מתנהלת אליי במקביל, ההרגלים התנועתיים האלה.
ככה גם ההרגלים שלנו בחיים, לא רק ברמה פיזית. אז לחזור לשאלה, דבר ראשון, אחת ההבנות הראשונות הייתה, אני בכלל לא מרגיש את התנועה, אני בכלל לא מתרכז בלהרגיש את התנועה. ואז ההבנה הבאה, למה אני לא מתרכז להרגיש את התנועה, אבל אני עושה כל כך הרבה תנועות, כי אני בכלל לא אוהב תנועה. אני בכלל לא רוצה להרגיש את זה, כי אני בכלל לא אוהב. האם זה לא מתקשר גם לאהבה שלנו לאנשים אחרים, או להרבה דברים? הרבה פעמים אנחנו באובססיה מוחלטת לעשות משהו. אבל באמת לשחוט בדבר, לעשות פודקאסטים לדוגמה, לאהוב את זה. פעם קריס שרמה, אחד הטפסנים הכי טובים בעולם, אמר, שאלו אותו, מה ההבדל בינך לבין כל השאר? הוא אמר, אני אוהב להיות על הקיר. זאת אומרת, רוב הטפסנים רוצים לסיים את הטיפוס. הוא לא. זה ההבדל. תשמע, אני לא יודע, אתה מדבר, בעיניי מה שאני שומע לפחות זה, אני חושב שהדבר שהכי קשה לרוב בני אדם, כולל אותי, זה להיות נוכח לחלוטין. אם אני עכשיו הולך להתאמן, זה לא נוח לי ולא כיף לי בהכרח, אז אני עושה את מה שאני צריך לעשות, אני עושה את 3 שדים של המתח, ואת השכבות צמיחה, ואת המקבילים, לא משנה מה, ואם אני ארגיש שאני אהיה לגמרי נוכח, אז יש כמו איזו בריחה מהמיינד דרך התרגיל, ואז גם רצון לסיים זה כמה שיותר מהר, אז כאילו אני שומע את זה לפני הכל, אני חושב שזה האתגר הגדול שלכם, מה ששמעתי אותך אומר, זה כמה שאני יותר קל לי התרגיל, אני כבר לא צריך להיות 100% נוכח וקשוב לגוף שלי. אבל אז אם עכשיו אני אלך להתאמן, וזה אני שומע אנשים אומרים, וזה לא קל, כי אני כל הזמן באיזה בריחה עם משהו, במרדף למשהו, בסטרס עם משהו, אז אני ממש אשים לב לגוף שלי, עכשיו נגיד, לצורך אני נתלה על המתח, מה קורה לי באצבעות, מה קורה לי בכתפיים, מה קורה לי בשרירים של הגב שאני עולה למעלה, אני חושב שזה בעצם לוקח אותנו לעובדה שאתה בעצם מחבר תנועה לעולם רגשי לחלוטין. כמובן. אחרת לא הייתי מתעסק בזה. זה אולי הדבר שמפתיע אנשים שלא באמת צללו פנימה לעבודה שלי, אני אגיד, באופן אישי, כי אני לא יכול לדבר בעד מישהו אחר, אבל זה הרעיון הרדיקלי והעמוק ביותר. אחרת לא הייתי מתעסק במשהו אחר. כי האמת הכנה היא שיש לי את היכולות להתעסק בכל מה שרציתי להתעסק, ואם לא היה לי, אז הייתי רוכש אותם. המוח שלי הוא כזה שהוא יחדור דרך המעטה, הוא ילך קדימה. אז פה עצרתי כי פה יש משהו. פה יש משהו מאוד מאוד קרדינלי ועמוק, זה הרבה מעבר לפיזיות ולגוף. אני אמרתי תמיד תנועה, אבל אנשים לא שמעו את זה. הם החליפו את המילה במשהו אחר. אז כל התרבות הזו שנוצרה סביב העבודה שלי, איזה צירוף ביטויים, movement culture, ששמתי שם בהתחלה, שהיום זו תופעה ענקית, אני מרגיש נתק מוחלט מהדבר הזה, כמו שפקסטון הרגיש נתק מוחלט מהקונטקט אימפרוביזציה והתנער ממנו באיזשהו שלב. הדברים יש להם כוח משלהם, והרבה פעמים המסות מושכות את זה למשהו מאוד מאוד שטוח. אני רוצה לברך אותך על הכנות שבה תיארת את כל המהלך הזה עם העליות מתח, וזה כנות מאוד מאוד חשובה. זאת אומרת, רוב האנשים לא לגמרי יתמללו את הסיפור כמו שאתה מתמלל אותו, אבל ברגע שאתה מבין את זה, נפתח צוהר נפלא למשהו אחר. זה לא אומר שזה יהיה קל, וזה יכול להיות שאתה תראה שאתה שונא תנועה, אבל גם השנאה היא אוטומטית. גם בה יש משהו, אז אנחנו בעצם הולכים למקום הרבה הרבה יותר טוב. אנחנו מתנתקים בסך הכל מאשליה. אשליה שהיה לנו, שאנחנו אוהבים את זה. לדוגמה, אני שותה מיץ ירוק, כזה, ואני אומר, איזה בריא. ובעצם אני מכניס חומצה אוקסילית, ואני גורם לירידה בבלוטת התריס, ואני יכול ליצור לעצמי מלא תופעות, ואני יכול... ולא טעים לי. בכליות, ולא טעים לי. אבל אנחנו כל הזמן נופלים לתוך, ואז אנחנו מחליפים את זה במיץ אחר. היום זה, לא, זה הדבר האמיתי, וזה, אבל אנחנו מתרחקים, זה לא, הגישה החיובית, היא לא הרמה הגבוהה ביותר של חיוביות אמיתית. חיוביות אמיתית היא ניטרלית, היא לא זקוקה להרמה הזו, לתקווה. אין לך צורך בתקווה הלא נכונה, המזויפת. זו
היא כוללת הרמה של מסכים מעברים כאלה, כמו שהסוס יש לו, בליינדרס. וברמה התנועתית זה היה תהליך שעברתי עם עצמי, שאני בכלל לא אוהב לזוז, ואז זה גם הגיע לרמה של המילה תרגול. 3 מילים באמת חשובות בשבילי, הן קרדינליות. אחד זה תרבות או קהילה, שבה הכל קורה, לבד אנחנו לא עושים כלום. יכולים לעשות, עושים, אמורים לעשות לבד, אבל אנחנו זקוקים לעזרה מחברינו. 2 זה תנועה, ו3 זה תרגול. אוקיי. אלה הם 3 מילים שקשורות מאוד אצלי, והן מייצגות בעצם את כל הדרך הסתכלות, את כל דרך ההוויה. אז גם תרגול, המילה תרגול, היא גם גיליתי שאני בכלל לא אוהב לתרגל. אני בכלל לא רוצה לתרגל. ואז אני יכול באמת לרכוש את היכולת לאהוב לתרגל. זו ההתחלה. אתה רואה שאתה לא אוהב לעשות את אותן עליות מתח, אבל יש בך חלק שעדיין רוצה ומעוניין בזה, ואז אתה יכול לרכוש חלקה חדשה בתוכך, הרבה יותר משמעותית, שלעולם לא תעבור אותה, לא תגיע אליה, אם לא תראה את הדבר הזה שראית בעצמך. ועוד דבר קטן חשוב לי להזכיר, אמרת, אני לא נוכח באופן מוחלט, אתה נוכח כל הזמן. זה גם דבר שחשוב להבין. אתה פשוט נוכח עם דברים אחרים. אתה נוכח עם הפרעות, אתה נוכח עם... אבל זה הכל נוכחות. אם הדבר הזה לא נתפס, ואתה לא עושה עליו מניפולציה, לא תצליח להגיע לנוכחות. אתה מעבר את עצמך בניסיון לחפש נוכחות שהיא לא נוכחות. אין לה את הטעם הזה, אין לה את הצבע הזה, ואז אנחנו קוראים לזה בביטויים כמו נוכחות מוחלטת. הנוכחות מוחלטת היא כמו צפייה, כמו אנלוגיה עתיקה, לצפות בציפור בשמיים. מה, פתאום תאבד את הציפור? אתה מסתכל עליה והיא עפה. זו נוכחות מוחלטת ואתה כל הזמן עושה את זה. פשוט יש קפיצה בין שכבות לשכבות, להפרעות, לדברים, ועל ידי תרגול נכון, ניתן גם להביא את הדבר הזה ליותר יציבות ויותר שליטה. כל בן אדם ביומו האחרון, בגיל 90, יכול עדיין לשפר את הדבר הזה, וזה זמין לנו. צריך לחבר את זה למאמץ הנכון. כן. אולי זה גם, אני מנסה להרגיש, או לשים לב למה אני מרגיש, אולי זה לא רק, אולי הביטוי חוסר נוחות הוא לא מדויק, אבל כמו חוסר נוחות שאתה רוצה לברוח ממנו. אתה צודק לגמרי במילה חוסר נוחות. אפילו בזמן האחרון יותר ויותר נוירולוגים מזכירים, כמו הוברמן, נקרא לימביק פריקשן, חיכוך לימבי. המערכת הלימבית כואבת. אומרת לך, לא נעים לי, זה ריכוז. כן, ריכוז. ואם לא חיברנו את אי הנוחות, כשאני יושב ואני קורא את אמנואל לוינס, או את הופשטאטר, אז אני חווה כאב, אי נוחות. אבל זה אותו כאב שאני חווה בזמן שאני מרים את הגוף שלי בעליות מתח. ואם אני מחבר את זה, אז אני מתחיל למצוא אהבה אחרת, הרבה יותר עמוקה, ולא בא לי לעשות את זה טוב, אני רק אסיים את הסטים האלה, ואני ממשיך לרוץ למקום אחר, ואני תמיד אשאר שבוי בחוסר משמעות ובחוסר נוחות, ואני אמשיך להסיח את דעתי מהדבר הנורא, מהשקר הנורא שבתוכי, שהוא כל הזמן רוצה לצוץ החוצה. כן. זה כאילו מטורף בעיניי, השיחה הזאת שמצד אחד, יש את הרמה של בן אדם שבוחר ממש להרגיש את הגוף שלו כל היום, ולהשתמש בו ולטייל אותו לצרכים של, אמרנו, או לפגוש את החוסר נוחות, או פשוט תרגול ותנועה, ומצד שני יש לנו אנשים, אני אלך לכיוון של ארצות הברית קיצוני, אוביסים שיושבים כל היום, מבחינתם הרעיון הזה של לזוז הוא בכלל לא צורך אמיתי, או איך אתה מסביר את הפערים הענקיים האלה? שיש אנשים שבכלל נאבקים בכלל עם לצאת מהבית או לקום מהספה, אני מנסה להבין, בוא'נה, אני מביא פה את עידו פורטל שאומר דברים כל כך מעניינים, ויש מישהו שבכלל לא שוקל לצאת מהבית, והוא יושב על הספה והוא באמת בווידאו גיימס ובוולט, איך מחברים בין אחד לשני, איך גורמים לאדם להבין שזה חשוב בכלל? יש פה כמה דברים, איך זה קרה ואיך עוזרים. ונתחיל מהצד של איך זה קרה, כי זה יכל לקרות. אנחנו ייצרנו את התנאים שבהם ניתן לחיות סביב כל קונספט ודרך
בוא נתאם את הטמפרטורה, מעלה למעלה, מעלה למטה, הולכים לקיר, לוחצים על כפתור. אנחנו לא, זה לא היה קורה, זה לא קורה אני, חלק מהדבר שאני עושה זה מחקר. חלק גדול מהעבודה שלי היא מחקרית. אז לדוגמה, לאחרונה הייתי עם איזה שבט, מאוד מבודד, יחסית מאוד מאוד מבודד, באיי המנטאוואי. אוקיי. מה זה, אינדונזיה? זה אינדונזיה. אז זה מקום שהרבה גולשים מכירים, אבל יש שם איזה אי מאוד מסיבי, סייברות, ויש עליו עדיין אנשים שחיים בצורה מאוד מאוד מסורתית, ויש אנשים שפחות, אבל האי הזה הנגישות אליו היא נוראית. כשאתה רוצה באמת להגיע למעבה הג'ונגל, קשה מאוד להגיע, יש שם דנגי ומלריה עדיין, יש שם, אין חשמל, אין כלום, אז עצם הנגישות גורמת לשבט הזה להיות אותנטי יותר. והלכנו לשם לעשות מחקר, משלחת של 10 חבר'ה ביחד איתי, זה היה מאמץ פיזי להיכנס, מאמץ פיזי לצאת, לא פשוט. מתמודדים שם עם הרבה, ואחד הדברים שאתה רואה זה שיש דברים שפשוט אין להם מקום, כמו השמנה. אין חיה כזו. כמובן שהיו תרבויות אחרות, שהן גם יחסית עתיקות, שמצאו כבר את הדרך לאפשר את זה. וככה הרחקנו והרחקנו והרחקנו. אז דבר ראשון, אפשר לחיות. זה שאפשר, זה לא אומר שזה טוב לך, וזה לא אומר, אתה הולך בכל מיני מדרונות חלקלקים, ואנשים מוצאים את עצמם במקומות נוראיים. לאט לאט, צעד אחרי צעד, ארטיק אחרי ארטיק, אתה מגיע למקומות ממש, זה לא מרגיש אף פעם מאיים או נורא, או צריך להיזהר עם הדבר הזה. זה גם לגבי כל מיני קונספטים פילוסופיים שלא קיימים או שקיימים. אין השקעה בפילוסופיה בסיסית של דרך ההוויה, בשבילי זה תרגול. כל הדבר הזה מקומט למילה אחת, תרגול. אף אחד לא מתחמק מתרגול, כי הכל מתרגל ביקום. הכוכב מתרגל, החיות מתרגלות, וגם אנחנו לא נתחמק מתרגול. תרגול הוא כמעט שליחו של אלוהים, או מילתו של אלוהים. אם אתה רוצה לקחת את הזווית הזו, או בטבע, אתה גם יכול לקחת את הזווית של הטבע. אז תרגול הוא מייצר את כל, אנחנו מתחמקים אפילו כאילו מתרגול ברמה מסוימת. התאים שלנו ממשיכים לתרגל, הכל ממשיך לתרגל, הגנים, בריכת הגנים היא נוהגת בך, בעצם, אתה יותר טרמפיסט על ה-DNA. אתה טרמפיסט. בריכת הגנים היא פועמת בך. כל נשימה שאתה לוקח מגיעה ממנה. זה לא החלטה שלנו. אחרי 40 שנות נישואין, הערכה של בוסם באיזה מעלית, ואתה מוצא את עצמך במיטה אחרת. אחרי 40 ימי דיאטה, הערכה אחת של קרואסון, אתה מוצא את עצמך. יש פה משהו אחר שנוהג בנו, והוא נוהג בנו בצורה מושלמת, בצורה כזו שהוא גורם לנו לחשוב שאנחנו עדיין נוהגים בזמן שהוא נוהג בנו. וזה מתרחש על כל הרמות. אז כל הדבר הזה הוא המציאות המודרנית הרבה פעמים. אין פה איזו החלטה עמוקה. איך עוזרים? שלב ראשון, השהיית התגובה. עצור הכל, תלמד להתבונן. למה זה יוביל? לראות דבר נוראי, דברים נוראים. לראות את עצמך בפעם הראשונה. את המהלך הזה רוב האנשים לא עוברים. זו הבעיה. יש כאלה שמגיעים אליו, יש כאלה שמגיעים אליו, מתבוננים, מסיתים את הווילון האחרון, מאחוריו יש מראה, רואים מי נמצא שם, חותכים, או חזרה, או למקום אחר. יש כל מיני סגנונות, ויש את אלה שרואים, מחייכים, כמו שניטשה אומר, רוקדים על פי תהום, ומבינים שזה המשחק. אוקיי, זה לא המשחק שחשבתי, אבל יש פה משחק, ובוא נעשה את העבודה. שם מתחיל תהליך חינוכי, של חינוך עצמי, לא חינוך כמו שאנחנו מכירים, במערכת חינוך. חינוך עצמי הוא גם חלק מהתרגול, ומתוכו מתחיל שינוי עמוק וקרדינלי ומשמעותי, שצריך לתמוך בו בהמון מבנים.
מבנים קהילתיים, מבנים חינוכיים, מבנים עצמיים, וזו העבודה שאני עושה בעצם עם אנשים, זו העבודה שאני עושה עם עצמי, זו העבודה שאני עושה עם אמא שלי, זו העבודה שאני עושה עם ממשלות, עם גופים ממשלתיים, זו העבודה שאני עושה כשאני עובד בהוליווד או בבוליווד, שאני עושה מובמנט דיזיין לסרטים, זו העבודה שאני עושה עם אתלטים, זו העבודה שאני עושה ב-NBA, בפיפה, עם שחקנים, עם מוזיקאים, עם מדענים, זו עבודה שנוגעת לכולם. אם עכשיו אני אומר לך, הנה בוא תעבוד איתי, אני צריך עזרה במרכאות, אני תקוע במקום ישן, אל מול נגיד תנועה לצורך העניין, ברור שיש פה רואים פה רבדים הרבה יותר עמוקים, מה הדבר הראשון שאתה מחפש לעשות עם בן אדם? אני בדרך כלל משתמש בגוף כנקודת הכניסה, גם אם הכוונה היא לא לפתור בעיות בגוף, הגוף לא משקר, כבר אנחנו נמנעים מאיזושהי בעיה של השקר העמוק והמעגלי בתוכנו, שכל הזמן כאילו מחדש לנו, אנחנו מחדשים, עוד איזה טריק, עוד איזה עצה, עוד איזה פודקאסט נתן לי איזה טריק, אבל אני בעצם נשאר באותו מקום, אני טוחן מים. ויש לי איזה תקווה לאיזה רגע, איזה התרוממות רוח, אבל בהמשך זה מתברר כלא מספיק, ואני ממשיך לחזור, ואני צורך את הסם הזה הרבה פעמים. ואז אני מתחיל בגוף, בדרך כלל, למרות שלא חייבים להתחיל בגוף, ואם יש בעיות מסוימות בגוף, אני עובד לדוגמה, עבדתי לא מזמן עם אישה מאוד מבוגרת, עם אלצהיימרס, בלוס אנג'לס, אז יש דרכים אחרות גם לעבוד. תמיד הגוף מעורב, זה לא שלא עובדים דרך הגוף, אבל... ומשם מתחילה איזושהי עבודה, במקביל אליה מתרחש תהליך לימודי של לימוד ההתבוננות הזו, שהיא מלווה אותנו בזמן התרגול ה-official, איך אומרים? רשמי. הרשמי, ובזמן התרגול הלא רשמי, אנחנו מפרידים את זה לשתיים, אבל תמיד יש תרגול. היום-יום, בכל שארית הזה, וחלונות מסוימים של תרגול, שאנחנו קוראים להם רשמיים, זו הגדרת הפעולה, עכשיו זה מה שאנחנו עושים. גם בתוך זה נלמדת איזושהי התבוננות. אז אם אנחנו הולכים לעשות עליות מתח, מה שאתה עושה לא צריך להחליף אותו, ספציפית. לא חייבים. קרוב לוודאי שיש דרכים יותר טובות לשחוט את החתול, אבל לא תמיד חייבים אפילו להחליף. אתה אוהב לגלוש, אין בעיה. אתה אוהב להילחם ב-UFC, אין בעיה. אתה שחקן כדורסל, אין בעיה. ובגלל זה, הקונטיינרים, המיכלים, הם פחות קרדינליים. התחולה בתוך זה היא מתחילה לקרות. ובמקביל, שני התהליכים האלה, ובעזרת ההתבוננות, מתחילים להופיע דברים. חוליות חלשות, הגבלות, מקומות שאתה נכשל בהם, נופל בהם, גם בתרגול הרשמי וגם בתרגול הלא רשמי. איפה ביום-יום אנחנו מאבדים את זה? מאבדים את האיכות הזו. אולי האיכות הזו בשבילך היא נוכחות, הזכרת את זה. אולי היא סוג מסוים של compassion, אולי היא סוג מסוים של פתיחות. כל אחד מאיתנו יכול להתבונן ולראות, וזה תהליך הדרגתי, ולהתחיל למשוך את האיכות הזו כמו drag and drop. אתה מושך אותה ממקומות מסוימים בתוך התרגול, לאזורים אחרים, עד שהיא צובעת את הכל. לפעמים אני מסתכל, נגיד, אני מסתכל עליך מתאמן, אני תוהה לעצמי כמה אתה טרוד ממה שיש לך לעשות מאוחר יותר. או האם בכלל איך שאתה חי, כי ככל שאתה מדבר, אני מבין שאתה עושה המון דברים, שמה שיש לך כנראה לוז עמוס, או מחויבויות כאלה ואחרות, בין אם זה להוציא איזשהו תוכן, בין אם זה לפגוש אנשים, בין אם זה לעבוד עם קבוצה, עם קהילה, אני תכף לדבר איתך על קהילה, זה מסקרן אותי. אז יש אחריות וטרדות בטח, כאילו אני מניח, אתה לא מוצא את עצמך, כאילו בתוך הדבר הזה מודאג, אני חושב שזה שאני יכול להגיד על עצמי, מה שקשה לי זה, אני נגיד עכשיו הולך להתאמן, אומר אוקיי, אני חושב, זה יהיה קשוב לגוף שלי שעה, והראש שלי אומר רגע לא, אבל אתה צריך לעשות ככה וככה וככה, וסדר את זה ופה ולאכול, ואז מאוד קשה לי להיות מאוד נוכח. אני מבין, עברתי את הדבר הזה לרמה מסוימת, אתה אף פעם לא עובר את זה באופן מוחלט, עם זאת, יש מסה קריטית, קונספט שהוא מאוד חשוב אצלי בעבודה, מסה קריטית. זאת אומרת, יש כל הזמן התקדמות ליניארית, ויכול להיות שגם הספקטרום הולך עד לאין סוף. הסטרדות
תמיד נוכחות לרמה מסוימת. ועם זאת, חשוב להגיע למסה קריטית, ואני הגעתי לאיזושהי מסה קריטית בנוגע לדבר הזה, וייצרתי שם תרגול. תראה, מה הטרדה? בוא נפרק את זה לרמה הכי, לחוכמת רחוב של סבתות. הטרדה. ניתן לעשות משהו בנידון, בצע אותו. הטרדה צריכה ללכת. כן. לא ניתן, שחרר אותה. הטרדה צריכה ללכת. הנה תרגול. כן. אבל זה לא תרגול. זה אמירה בפודקאסט. זה בולשיט. זה לא הולך לשום מקום. זה לא עובד. עכשיו אני בונה תרגול. איתך. בהתבוננות ובעבודה, ובימים שאתה תרוד, ואנחנו נפגשים בפארק ועובדים, וכשאתה מתקשר ואתה אומר לי, עידו, אני היום לא מגיע, אני נורא תרוד, ואני אומר, דווקא תבוא ל5 דקות. ואז אני מתחיל באמת, ואתה צריך להגיע לבגרות ולבשלות, לעשות עבודה כזו. ומי שעושה את זה, הכל נפתח לו. בגלל זה, העבודה שלי נהייתה מסיבית, ברמה גם כלכלית. אנשים ישלמו על זה $100,000, והם לפעמים צריכים לשלם $100,000 בשביל עצמם. כן. אני שמח לפעמים לקבל את הכסף כמובן, אבל יש פה משהו הרבה יותר קרדינלי. מישהו פעם אחת דוחק אותך רגע לפינה, אתה הכנעת את עצמך, ואתה מתחיל לתרגל, לעשות איזשהו שינוי אמיתי. אז אנחנו לא צריכים ספרים אחרים, יש לך את כל הספרים הנכונים, רובם לא נכונים, אבל יש פה גם את הספרים הנכונים, וקרוב לוודאי שכבר קראת את הדברים שאתה באמת זקוק להם, אתה רק אולי חסר לך תרגול, וזה ה-make or break בעיניי, ואז אני פה, אני איתך, אני פה, אנחנו מקליטים את הפודקאסט הזה, בניסיון לפתוח צוהר לתרגול אמיתי, כדי לעזור ולהיטיב עם אנשים באמת, לא סתם לתת איזושהי תקווה, וזה מורכב, כי מי שיחפש איזה טריק קטן ומהיר, הוא יתאכזב, הדיבור יהיה אולי מורכב מדי, אולי, או כמו הרבה התלמידים שלי, הם ייקחו איזה עמידת ידיים או איזה תנועה מגניבה, והם יעשו אותה וזהו, שם זה יישאר, והכל בסדר, הכל טוב, אבל זה לא איפה שאני עצרתי. רציתי באמת לעזור לעצמי, ורציתי באמת לעזור לאחרים במובן הזה. כמה שעות אתה כאילו מתעסק בתנועה ביום, אני לא יודע, יש בטח סוגים של ימים, יום רגיל ויום שאתה גם בטח מלמד בו, עסוק בתרגול, יש דברים כאלה, יש הבדל ביניהם בכלל? בטח, זה מאוד מגוון, אבל אני קיצוני מאוד. זה תשובה, זה שאלה ששואלים אותי, זה מפחיד קצת. אני מתרגל 12 שעות ביום, לפעמים 15 שעות ביום. תרגול רשמי, לא רשמי. וזה רוב העבודה שלי. מחקר, פיתוח, תרגול. אני בעצם עדיין, ואפשר לראות אותי, לפעמים כשאני בא לביקור פה בארץ, או זה, אנשים רואים אותי, אני רוב הזמן מתרגל דברים שנראים לא משמעותיים, ואפילו לא מרשימים אף אחד. כמו מה? כמו לעמוד בלי לזוז, או לעשות איזה העברות משקל במשך שעות. או איזה תרגיל מוזר עם העיניים. זה תרגול, הכל תרגול, ויש שם תובנות מדהימות ויפהפיות. אני גם יכול לרגע לעשות עליית מתח על יד אחת, או איזה משהו כזה, אבל אני לא מחויב לאסתטיקה של זה, או לוואו אפקט, כבר הרבה מאוד שנים, כי השגתי את המניפולציה הזו. כן. אז זה לגבי התרגול, וכשאנשים אומרים לי, אבל מה אבל זה המון שעות, אני אומר, כן, אבל אני מכוון ל-24 שעות ביום. כי אם לא הלכתי ל-24 שעות, אז זה לא אני. אני מכוון שהתרגול, להפוך להיות התרגול. אז התרגול הרשמי, זה לא שאנשים צריכים לתרגל כמוני 12-15 שעות ביום. התרגול הרשמי יכול להיות שעה, או 3 שעות, או 2 שעות, או מה שאתה מחליט, אבל לאט לאט התרגול הזה צריך להתחיל ולקחת ולהופיע ולבקר אותך בכל שארית היום, בצורה הלא רשמית. אז זה עוזר הרבה פעמים שיש תרגול רשמי מסיבי, כן. ומגוון. אני חושב שמה שאני שומע כל הזמן, ובעיניי הכי מעניין, זה הנושא הזה שנקרא כנראה התבוננות, אתה יודע, אתה אומר על עצמך שאומרים שאתה קיצוני.
ואז אני חושב על זה, שאני אולי ביחס אליך יראה לאנשים פחות קיצוני, אבל נגיד יש לי סיפור עם רקע עם מחלה שהייתה לי, ואז ריפוי בעזרת שינוי, בחשיבה, בתזונה, בשינה, וכן הלאה, אבל תזונה זה דבר ששמתי לב שהוא מהתבוננות עליו, שיש לו עניין. אז אני אוכל רק אוכל ממש אמיתי, שאם האדמה יצרה, ואין לי שום עניין עם שום דבר מתועש, לא מדבר אליי. כנראה כי אני מתבונן על זה ואומר, אני לא רוצה את זה בתוכי. אין מאבק. משהו הכניע אותך שם כבר. כן. המחלה הביאה אותך לקנייה, שאני מדבר עליה, לפינה. אז היא יצרה בך את הכוח ואת היכולת להתבונן ולראות באמת מה שנמצא שם. כשאתה רואה איזה ערימת צ'יפס, אתה רואה משהו אחר. וזה אותו תהליך שיכול לקרות בכל תחום. אז זה מה שאני מנסה אולי להבין, זה מה, אני צריך לחכות, אני צוחק לפריצת דיסק כדי שזה יבוא בתנועה? האם זה הקטליזטור של אנשים, רק לחוות את הקיצון, את הסבל בשביל לעשות שינוי? התשובה היא לפעמים. התשובה הכנה, לצערי, היא לפעמים. בהתבוננות בתוכי, זה מה שראיתי. לפעמים אינני רוצה, וכדי לרצות, אני זקוק לכוח אחר, שצריך להגיע מפגיעה באיזה תחתית, לפעמים, אבל אני לא מקדם את זה. עליי לקחת אחריות על הדבר הזה, ולנסות בכל מאודי, בכל כוחי, לא להזדקק לאותו דבר. אבל הכנות עדיין מדברת ואומרת, לפעמים זה נחוץ לאנשים, ולי היה נחוץ בעבר, ועלינו בתרגול לנסות לפשט את הדברים ממקום אחד למקום אחר, ולא להזדקק לאותם תהומות, אבל אנחנו רחוקים מהמקום שעליו אני מדבר, ממקום של תרגול אמיתי וכנה, של רצון, של יכולת לאהוב, של רצון חופשי, של יציבות, של אחדות, של אחד, להיות אדם אחד. כל הדברים האלה רחוקים מאיתנו, מרחק גדול מאוד, ומרובנו אולי מרחק אינסופי. לא בגלל שהתנאים לא שווים, הכל פתוח, התנאים שווים לכולם, אבל האנשים שונים זה מזה, ונמצאים במסעות שונים, תמיד. יש לך מתנגדים לצורה שבה אתה מתבטא או חי בעולם הזה? רובם מתנגדים, מה זאת אומרת? מה זה אומר? אני לא אדם, אני אדם אהוד אולי, אבל אני אדם גם מאוד צנוע. בוודאי, חלק מזה באשמתי, חלק מזה לא באשמתי. מה זה אומר באשמתי? רוב חיי, אני מלמד 30 שנה. רוב חיי, כבר בגיל 17, היו לי מאות תלמידים. ורוב חיי התעסקתי בתרגול, בצורה הכנה ביותר שיכלתי באותה מסגרת ובאותה זווית ראייה ספציפית. לא ראיתי את האנשים, אבל ראיתי את התרגול. אז כולם תותחים. כל מי שעבר תחתיי, הם תותחים, הם מובילים את התחום של איזה תחום שהם עוסקים בו. אבל היה לזה מחירים, הם רואים אותי וחוצים לצד השני של הרחוב הרבה מהם, וחלק ירוצו אליי עם דמעות ויחבקו אותי וינשקו אותי. הבוקר היה לי מקרה כזה. אבל זה מורכב, אז זה באשמתי הרבה פעמים. כי כדי להשלים את המסע, הייתי צריך גם לראות את האדם, איפה שהוא נמצא ובמה שהוא נמצא, ואני התעסקתי בלהביא אותו, לתת לו את המתנה של התוצאה, אבל התוצאה לא חשובה, אם איבדת את האדם בדרך. זה דבר אחד. דבר אחר, זה לא באשמתי, כי אתה יודע, דברים קורים, מתפתחים, אתה צומח, יש לך קול מסוים, עם צבע מסוים, פנים מסוימות, עם חיטוב מסוים או עם דרך, ואנשים לפעמים לא אוהבים, חלק מקנים, חלק ככה ואחרת, אז בטח שיש הרבה מאוד. חשבתי על זה כי בהתחלה אמרת ושיבחת אותי על הכנות שלי, אמרת אני מניפולטור קיצוני, וחשבתי לעצמי שזה ממש לא דבר שאדם יעיד על עצמו, אני חושב שזה מאוד כנה ומאוד מגניב, במיוחד בא לי להעמיק בזה, ואני חושב האם אתה חושב שהמוכנות שלך להיות מי שאתה עד הסוף היא חלק מהעשייה שלך, ומה אתה חושב בכללי
על זה שאולי רוב האנשים יפחדו להביא דעות מאוד ייחודיות, מאוד קיצוניות, מאוד ספציפיות, שסותרות את מה שלימדו אותנו לחשוב. קודם כל, כולנו מניפולטורים, זה העניין, אנחנו כל הזמן מבצעים מניפולציה, אין לנו דבר אחר שאנחנו יכולים לעשות, זה הכל מניפולציות. אני אופה, ואני מכין מאפים נהדרים מכל הלב, ואפילו מוכר אותם במחירים שווים לכל נפש. אני מניפולטור. אני משתמש במניפולציה בתוך הדבר הזה. אני עושה צדקה. אני מניפולטור. אין דרך להתחמק מזה. אם אתה מסתכל פנימה, עמוק, ואז אנחנו הולכים למקום של כוונה, אבל כוונות הן הרבה פעמים לא מה שאנחנו חושבים שהם. אין לנו כוונה אמיתית, מאומנת, חזקה. כשאתה פוגש מישהו עם כוונה אמיתית, אז אתה מבין שאין לך כוונה בכלל. מה שיש לך זה אוסף של מילים בראש, שאתה קורא להם כוונה. כוונה אמיתית זה משהו שבאמת חוצה הרים או מזיז הרים. ואתה במהלך החיים לפעמים פוגש באנשים עם כוונה כזו. אז שאלת אם אני מוכן ללכת עד הסוף עם מי שאני, ממש ממש לא. זה הדבר האחרון שאני מוכן לעשות. מה הכוונה? הכוונה היא אין לי את האני. אין לי את האני הזה שאני יכול להסתמך עליו. אני רק רואה שהוא שקר אחד גדול, שהוא המצאה אינסופית שממשיכה, הוא לא יציב, הוא לא אחיד, ואז מופיעים מודלים, מילים, רעיונות, והמודלים הם כולם לא נכונים, כמו שאמר פעם סטטיסטיקאי מפורסם, בוקס. מודלים כולם לא נכונים. מתוקף היותם מודלים הם לא האמת, אבל חלק יעילים לנו ברגע זה או אחר. אז בעצם הבעת הדעה היא סוג של מודל. אז אני הולך לגמרי עם מה שכרגע מופיע בתוך המערכת, אבל אני גם לא מחויב אליו. הדרך הקרובה, המורה שלי קורא לזה, the nearest path. זה לא הדרך. הדרך האמיתית היא הדרך הקרובה ביותר. היא לא הדרך. הדרך לא קיימת. אין נגישות לאמת. אז אפשר רק להתקרב, להביא אותך לקצה ההר, ומפה אתה קופץ לצד השני. אבל יש איזה פער, תמיד. אז ברמה הזו, אני לא מסתמך עליו, מהמקום הזה. אני מסתמך על התרגול שלי הרבה יותר. ועל המחויבות שלי למשהו גדול ממני, שנותן לי כוח. והוא קונספטים של תרגול. קונספטים של התהוות. כיוונת לשמיים, אמרת משהו גדול יותר. זה ידידותי לאנשים. ידידותי? כן. מה הכוונה? פעם זה היה הוא, ואז הרגנו אותו, כמו שניטשה אומר, אבל נשארנו יתומים, זה הטעות הייתה. הרגנו אותו, אבל לא חשבנו על זה לגמרי, על התוצאה. אתה חושב על זה הרבה? חושב על זה כבר לא, אבל זה נוכח. זה היה תקופה שחשבתי על זה. כן, שקראתי ונתקלתי לראשונה בדבר. אז שוב, אתה יודע, יש לך תקופה אולי יותר מדעית או יותר פונקציונלית, גם שם אתה רואה את אותו מהלך ואת אותו שקר. התיאוריות מתחלפות, ובעצם יותר מזה, מתוך ההתבוננות שלי, רוב הדברים שלימדתי ושעסקתי בהם, היו לא נכונים. ברמה של כלים תנועתיים. נתן לך תרגיל, זה התרגיל הכי טוב ל-X, Y, Z. היום, אני יודע, זה לא נכון. ועם זאת, זה עבד. כל הכלים היו לא נכונים, ורבים מהם עבדו נהדר. אולי אין נכון ולא נכון. אין נכון ולא נכון, אתה צודק. אי אפשר להגיע לדבר הזה שהוא נכון, אז יש קריטריונים אחרים, אז התרגול הוא גם לא הופך אותי להיות איזה אדם נכון ואדם לא נכון, אבל יש לי כן מחויבות למשהו. מחויבות להרבה קונספטים שהם הרבה יותר חשובים ממני, הרבה יותר קרדינליים. אחד הדברים זה ההכנעה הזו של האוהב לא אוהב. אוקיי. האוהב לא אוהב הזה הוא אחד הדברים הקשים והבעייתיים ביותר. אנחנו מתנהלים ברמה ממש הפיזית, אני נוגע לך עכשיו ביד, אתה מיד תדע
אם אתה אוהב את המגע הזה, אתה לא אוהב את המגע הזה, או שהוא ניטרלי. אותו דבר, אני אשים לך טיפה של איזה כימיקל בפה, אותו דבר. באופן מיידי, זה הרבה לפני מילים. זה לא, הדיסקורסיה, המילים יופיעו אחרי זה. זה הרבה יותר מהיר. זה במהירויות של חלקיקי שנייה. כל המערכת שלנו מכוותת. אתה פתחת לי את הדלת, ראית את פניי, יש כבר החלטה נלקחה. נכון. וכבר הכרת את פניי, אבל אני ראיתי את פניך ואמרתי לך, אנחנו נפגשנו כבר בעבר, יש לך פנים מזמינות, וגם הכרתי את פניך קצת לפני, אבל כשרואים ככה זה שונה, נכון? כן. אז כל הדבר הזה הוא נוהג בנו ברמה כזו, שאחרי זה, אחרי השכבה המיידית הזו, אנחנו מייצרים תיאוריות, הסברים לעצמנו, ואז אנחנו קוראים לזה מה אני רוצה. אין שום קשר לרצון, אין לנו שום רצון. אין לנו שום רצון, בטח לא רצון חופשי. יש לנו desires, כמיהות, דחיות. הבודהיזם מדבר על זה מהבסיס, אבל גם הנוירולוגיה מדברת על זה מהבסיס, כאילו בהרבה מקומות. אז זה אחד הדברים ההרסניים, שכשאני מתנהל מהמקום הזה, אני עיוור, ואני לא רואה, וזה לא עובד. ואחד הדברים שהתרגול לימד אותי. אתה מה מעניין בעיניי, אמרת על ניטשה שהרגנו את אלוהים, ואני התחלתי לחשוב ממש בשנה, שתיים האחרונות, בגלל כל מיני אנשים שנחשפתי אליהם סביב לעולם, שוואלה, אני הרגתי את אלוהים בראש שלי באיזשהו מקום, ואני אולי רוצה to unkill him, כי אולי יהיה לי נחמד ללכת פה ולהרגיש שאני הילד של מישהו וחלק משהו ולא יתום בעולם הזה. אז שוב חזרת לאוהב ולא אוהב. רגע, לא, איפה אמרתי אוהב? כי אמרת, כי יהיה לי נחמד, שיהיה לי אבא כזה בשמיים. ישרת אותי, איך שלא תרצה לקרוא לזה, אני מבין, אבל תקשיב רק למה שיש לי להגיד. אוקיי. זה שהגעתי להבנה הזאת, לא הופך את זה להיות פתאום אמיתי בחיים שלי. אני לא יכול עכשיו להגיד, יש אלוהים, ופתאום להרגיש שיש אבא בשמיים. וזה מאוד מתחבר לי גם לנושא התנועה לצורך העניין. זה שעכשיו אני מבין שתנועה תהיה יותר נכונה לי, או זה שאני מבין שנשלוח את הילד שלי לבית ספר, איפה שהוא יושב עכשיו על הכיסא, שנים שזה לא עוזר לאף אחד מאיתנו, להבין משהו לא בהכרח הופך אותו לחלק ממך. אני חושב שזה האתגר. המילה הבנה היא לא נכונה. עלינו להפסיק להשתמש בה במובן הזה. או להחליף אותה במילה אחרת, שניהם בסדר. זה המילה ידיעה. הידיעה אינה הבנה. ההבנה, הידיעה היא ברמה שכלתנית, אינטלקטואלית. ההבנה עוברת דרך הגוף, דרך הרגש ודרך האינטלקט. היא כבר מאחדת אותך. כשאתה מבין, אתה מבין תמיד הכל. עד הסוף. לא ניתן להגיד דבר כזה לדוגמה. אני מבין מה אתה אומר ואני לא מסכים איתך. לא ניתן. ניתן להגיד, אני יודע מה אתה אומר ואני לא מסכים איתך. ההבנה היא כוללת את ההסכמה. היא כוללת כבר את הדבר המלא. ובין אם זה מילה אחרת או המילה הזו שנפריד אותה מהמילה ידיעה, זה משהו שמאוד עזר לי. כי כדי להגיע להבנה אני משתמש בתרגול. התנהגותי, תנועתי, התבוננותי, זה יכול להיות עם טקסטים. אנחנו הרבה פעמים עובדים עם טקסטים מאוד מאוד קשים. אז זה נראה משהו שכלתני, אבל הטקסט הזה עובר לך דרך הגוף. כמו לקרוא את שימבורסקה או את היינה או את ניטשה. או את בורכס. זה עובר דרך הגוף. אתה קורא ומשהו משתנה בגוף, זה סוג של תרגול. אז זה לא, לפעמים זה נראה שזה רק ידיעה, אבל זה בעצם הבנה, ולפעמים זה נראה שזה הבנה וזה רק ידיעה. צריך גם להיזהר שם. אתה בן אדם מאוד נחרץ. כן? ככה אתה מרגיש? כאילו יש לך תפיסות עולם מאוד מאוד חזקה, אני מניח שמישהו יכול להגיד את זה גם עליי, אבל איך שאתה מדבר בצורה מאוד מעניינת, אני כאילו תוהה לעצמי, כאילו אם תמיד היית ככה, או בן אדם לא יכול להיוולד עם התכונות שאתה מתנהג כרגע, עם איך שאתה מתנהג כרגע, זה מאוד מעניין בעיניי, לא, זה מרתק, אני סקרן, יכול להיות שהנחרצות מרגישה לך, יכול להיות שהיא מגיעה מפרשנות שלך, של הדבר, רוב הדברים... אני אומר את זה כמשהו חיובי, לא שלילי. יכול להיות.
אני פשוט חושב על זה, כי המילה נחרצות יש לה איכות מאוד ספציפית. זה שאתה שם לב למילים, לכל מילה שיוצאת לי מהפה, זה מאוד מעניין בעיניי. אוקיי, זו לא נחרצות. אוקיי. זו נוכחות. שמאפשרת לי, אני רואה בפיקסלים, ב-high definition יותר. אז כל מילה, אני באמת איתך. אתה אומר את המילה נחרצות, אז אני באמת רגע מנסה להבין מה אתה אומר. אבל אני רוצה להגיד לך על זה משהו. בעצם רוב הדברים שאמרתי, הם לא דברים נחרצים ברמת הבנייה, אלא הם דברים נחרצים ברמת ההריסה, הדיקונסטרוקציה. זאת אומרת, הם דברים מרוקנים. הם מרוקנים את האשליה, אבל הם לא מחליפים אותה ספציפית באיזושהי אשליה אחרת, שזאת תהיה בעיניי הרבה יותר נחרצות. וזו תהיה הטעיה. אז רוב הדברים שאני אומר, הם יכולים אפילו להרגיש לאנשים לא פונקציונליים, לא פרגמטיים. כשאני הולך לפודקאסטים, מבקשים ממני דברים פרגמטיים. אתה מדבר איתי שיחה פילוסופית, ואתה פרטנר לשיחה פילוסופית ועמוקה, אתה מנסה להקשיב לי, ואתה משחק איתי פה משחק נהדר של שיחה. אבל הרבה פעמים מושכים את זה חזרה, כדי לתת לקהל איזשהו משהו פרגמטי, פונקציונלי, שזה אגב גם סבבה, אבל יש פה בעיה, כי אני בעצם לא נחרץ, בשביל לתת משהו כזה פונקציונלי הרבה פעמים. אבל לשאלתך לגבי אם הייתי ככה, כן, הייתי ככה. האם משהו, נגיד סתם, דיברת קודם על התרגול שאתה יכול לעמוד שעות ולעבור מרגל לרגל, ושמים לב איך אתה מרגיש, שמת לב שאולי זה גרם לך להיות חד או נוכח יותר? בוודאי, זה התוצר של התרגול שלי. אתה משתמש בטלפון כמעט? גולל באייפון וכאלה? יש לי אייפון, אבל אני משתמש בו בצורה, איך אומרים היום, מכוונת. זו מילה חשובה גם. כן, כן. לפעמים אני יכול לחטות או להימשך לתוך איזה משהו, בגלל שיש הרבה גם מעגלים מסביבי שמושכים לכל מיני כיוונים, אבל זה לא משהו מאוד נוכח. שוב, אני מתרגל 12-15 שעות ביום, רשמית, בין אם זה תרגולים פנימיים, תנועתיים כאלה או אחרים, או עבודה אחרת של תרגול, אבל אז אין לי הרבה זמן לזה. מה זה תרגולים פנימיים? מדיטציה למשל? היית קורא לזה מדיטציה. איך אתה קורא לזה? המילה מדיטציה היא בעייתית, היא מילה שהושחתה. כי? מדיטציה במקור משמעותה אינסייט. אנשים לא מסוגלים לעשות מדיטציה. מדיטציה זה משהו שמגיעים אליו, דרך תרגולים מנטליים, הדרגתיים, תרגולים סומטיים שונים. רוב התרגולים האלה אנחנו קוראים להם מדיטציה, זוהי לא מדיטציה. מדיטציה היא הפרי של התהליך הזה, שהוא רחוק מרוב האנשים, וכן, יש הרבה תרגולים כאלה, שהרבה, ככל שעבר הזמן, יותר ויותר, תרגולים של שימת לב, תרגולים סומטיים, תרגולים שקשורים בהתבוננות בחוץ, בטבע או בפנים, בטבע הפנימי, ריטריטים, נוירופידבק, מחקר, עשיתי על כל הגוונים, למדתי עם הטיבטים, למדתי עם היפנים, אמא שלי היא בודהיסטית ומתרגלת מגיל יחסית צעיר, אז היא גם הייתה המורה הראשונה שלי, והייתי באמנויות הלחימה, שזה עולם קרוב, אז זה משהו שליווה אותי. הרבה תשומת לב בכל מה שאתה מספר. שימת לב ופוקוס הם שערים מאוד מאוד חשובים לעבור עליהם, לעבור בהם. זה ה-make or break של המילה mindfulness וכל הדברים האלה, הרבה פעמים הם מרחיקים אותנו. עלינו לעבוד על פי המקום שבו אנו נמצאים כרגע. רוב האנשים, שימת הלב שלהם מרוסקת. היא שבורה לחתיכות, אין להם יכולת פוקוס, אין להם יכולת embodiment, הם לא יכולים לשהות בגוף, ושם צריך להתרכז, זה מה שאני עושה עם אנשים, מסה קריטית קודם כל. ברגע שזה עובר דרך הגוף, ושוב, בגלל זה אני גם אוהב מאוד להתחיל בגוף, לא שזה הדרך היחידה להתחיל, אבל זה דרך חזקה, בשבילי גם, אז אחרי זה ניתן לפתח על זה, על הקרקע הפוריה הזו המון דברים. השימת לב זה משהו מאוד חשוב. שזה יכול להיות פשוט, סתם, אני רוצה למי שאולי, אמרת, הייתה פה שיחה פילוסופית, למי
לא באנו לפרקטיקה, מי שעכשיו נגיד, אני חושב בכל רם, אני עכשיו הולך לים וממש מתבונן על ענן במשך, או על עץ. כמובן, זה תרגול עתיק. זה למשל כאילו מה שהתכוונת באחד מהדברים? זה יכול להיות, זה תרגול עתיק וידוע, סקאי גייזינג. כן, תרגול טיבטי עתיק, ולא רק טיבטי, הוא גם נמצא בסיביר, אצל הרבה מורגל ואצל בהרבה מאוד מקומות. אבל שוב, העצה הזו הופכת להיות כלום בחדר ריק, ברגע שנותנים אותה ככה. בן אדם נגיד ילך לים, ואולי אפילו יתבונן לכמה דקות. זה לא יגיע למסה קריטית. מה יגיע למסה קריטית? עצירה של כל דרך ההתנהלות, התבוננות וחינוך עצמי. יצירת תרגול, כניסה, מחויבות. קודם כל ליצור מבנה שיתמוך בך בדרך חדשה. עבודה עם מורה, תמיד היה משהו בשבילי שהוא א' ב', עבודה עם מורה. רצחנו גם את המורה, אחרי שהרגנו את אלוהים, הרגנו את המורה. אנשים מרגישים שהרבה פעמים מחויבות לבית ספר, למורה, היא משהו, זה כובל אותי, זה לא טוב לי. זו התנהלות קפיטליסטית הרסנית, שלקחה מאיתנו את האהבה לאבא ולאמא. היא מחלחלת עד למטה. מצד אחד, אני לא צריך מורה ואני לא צריך כלום, מצד שני, בוא נשכב עם אשתך קצת. שם ההתנהלות היא פתאום שונה ופוזיישן והחזקה, יש פה משהו נורא נורא מוזר. אני תמיד, היה לי קשר עמוק עם המורים שלי, קשר חיוני, ובלעדיהם לא הייתי מגיע לאן שהגעתי, ותמיד הייתי מחויב לבית ספר ועובד בתוך מסגרת. ואז בתוך הדבר הזה, עצה כזו, התבוננות בעננים, אנחנו יכולים לעשות משהו מטורף. אנחנו יכולים להיפגש כל יום ב3 חודשים הבאים, ובאמת לבהות בעננים, שעה ביום, ואתה תהיה בהלם מהשינוי שהחיים שלך יעברו, רק אני זורם איתך על הרעיון הזה. וזה כוח של תרגול, קהילה ותנועה ביחד. אני חושב שכזה, כל מה שאתה מדבר עליו, אתה מדבר פשוט בצורה מאוד שונה ויפה, על דברים שאני מתעסק בהם הרבה, אבל יש משהו בהתנהלות הניו אייג'ית של התרבות שלנו, שהיא מאוד מרוחקת מכל מה ששירת אותנו. כמו שאמרת, נגיד, באמת, אמרת את זה יפה, המורה, האלוהים, התרגול, הנוכחות, ואז, אתה יודע, סתם, אני נגיד מדבר הרבה על השמש. אני חושב שהשמש, אתה יודע, תרבויות עתיקות התפוללו אליה, הריצו אותה, אני מסתכל על השמש ואני אומר, אני מרגיש אותה, זה חיבור שלי ושל הטבע, זה לא עניין של אף אחד. ואז אתה אומר למישהו, היי, הטבע נורא מרפט, אתה יכול להסתכל עליה בשקיעה ומשהו משתנה בך, והם ידברו איתך על קרם הגנה וסרטן העור וחוסר אחריות, ואתה לא רופא, ואתה אומר, אילו איבדנו את החיבור האמיתי לחיים, עם כל מיני רעיונות חדשים שמרחיקים אותנו ורק מכאיבים לנו יותר ומחלישים אותנו יותר. לגמרי. ואז פתאום עצה פרקטית, כמו תקשיב, תסתכל על העננים רבע שעה, היא כן הגיונית, כי לך בכלל תגרום לבן אדם להבין מה זה עכשיו לשבת 30 יום או חודשים, להכניס משהו חדש. כן, גם זה תרגול מתקדם, הוא תרגול גם מתקדם בתרבויות שהשתמשו בו, ואתה מדבר על השמש, זו תובנה מתקדמת יחסית היום. יש פה איזה משהו, צריך למשוך את זה לקרקע, צריך להתחיל מדברים קטנים, מדברים פשוטים, לשמור על מחויבות מסוימת לאורך זמן מסוים, להרגיש חיבור לדבר הזה, להרגיש את השמש. בוא נקצין עם זה. מה לגבי הרגש של ידית הדלת הזו שם? מה, איזה רגש יש לי ידית דלת? טוב, אני אנעל אותך בחדר הזה ואני אסיר את הידית. אחרי שבועיים אני אשים ידית, ואז תרגיש. מה ההרגשה של נייר טואלט בתוך השירותים? אני אמנע ממך נייר טואלט ותצטרך להתנהל בלעדיו לחודש, ואז אני אתן לך נייר טואלט. אתה תרגיש את הערך. שמש היא אותו דבר, אותם חבר'ה במנהרות. מה קורה בלי שמש? זה נורא. זה נורא. ממש. ומה קורה כשאתה כופה והשמש באה ומרפא אותך ונותנת לך. אני לא מדבר על זה שחשיפה לשמש ב10 דקות הראשונות ביום יכולה לעזור בזה ואחרת, או להתבונן בשקיעה, או סקאי גייזינג, או כל הדברים האלה. זה נהדר, אבל זה עוד רחוק. אני
חוזר חזרה לבסיס. ואז מהמקום הזה אולי אנשים יכולים לאט לאט לצמוח ולהבין. אבל ההזמנה היא לתוך עולם ענק בוא תפגוש את עצמך, בוא תתחיל באמת, בוא תתרגל, בוא תבין. זו הדת האמיתית, הדת שאתה יוצר בשביל עצמך. היא לא שלי, היא לא של מישהו אחר, אני לא האבא של תרגול. זו מילה שגם קיימת במלא מקומות, היא גם קשורה בהמון דברים. פרקסיס, המון סוגים והמון הטיות. זה גם מקום תרגול. זו מילה שהשתמשה בחנה ארנדט, זו מילה שהיא כבר הבינה גם, ויטה קונטמפלטיבה. החיים הקונטמפלטיביים הם לא מספיקים, צריך את הויטה אטיבה. והיא אמרה, זו הטעות הגדולה של הפילוסופיה. היא חייבת לבוא לתוך הבשר, לתוך ההתנהגות. שינוי התנהגותי, שינוי תנועתי, שינוי גופני, שינוי אמוציונלי ושינוי מנטלי. כל השינוי הזה, אז אפשר להגיד, עברתי שינוי. ואתה צודק, הרחקנו מזה. והחלפנו את זה בכל מיני שטיקים, טריקים, עצות, לפעמים איזה מין תקווה רגעית, איזה הסחת דעת, ובגלל זה אני קצת מושך למים העמוקים, ואנשים אולי לפעמים פוחדים לטבוע שם, אבל אין דרך אחרת לעשות משהו משמעותי. כן. אמרת מערה, אבל אז דיברת על משהו אחד, ואני חייבתי על סיפור המערה של אפלטון, שבעצם אומר לאנשים, בואו תראו, יש בחוץ שמש, יש מקום אחר, יש חיים אחרים, ואנשים לא מאמינים לו, והם כועסים עליו אפילו. אתה שומע מילים של משהו, של אדם שרואה את החיים אחרת ממך, וזה נראה כמו שאתה רוצה לפעמים לא לראות, להישאר בתוך המערה, העיקר להישאר במוכר ובישן, וזה השמש היא מטאפורה טובה. אפלטון עשה שם עבודה משמעותית מאוד במשל הזה, אבל מה שקרה זה גם, האם קיים בכלל משהו מחוץ למערה? ואלה שאלות שאחרי זה הגיעו בפילוסופיה, ובעצם העמיקו הרבה מעבר לזה. יצרו את הפנומנולוגיה ועוד הרבה תחומים אחרים, לא רק התחום הזה. בעצם קורה פה משהו, האם קיימת הנומנה, הדבר עצמו, האם הוא קיים, איפה הוא קיים? או שזה רק תפיסה של משהו, ואם זה רק תפיסה, אז זה רק צללים במערה. אז השאלה היא בכלל יש לנו יכולת להחליף את הצללים במערה ואת השהייה במערה במשהו אחר, או שאין לנו פה גישה לדבר הזה, כלל. זו שאלה מעניינת, והתרגול באיזשהו מקום עוקף את זה, זה לא באמת משנה. אני חובב גדול של תשובה הזו, להביא את עצמך למקום שזה כבר לא משנה. שאלות שלא ניתן לענות עליהן, ניתן לענות עליהן באיזושהי צורה, על ידי ביטולן. זה לא משנה. ויש מקום כזה באמת שניתן לעשות, כי אם זו החוויה שלנו, בואו נעבוד מתוך החוויה שלנו כמו שהיא נבנית, אבל גם לא נסתמך על כל מיני אשליות אחרות שנוצרות מעבר לרמת החוויה הבסיסית הזו. כי בעצם גם כשאני נוגע בשולחן, או שאני מסתכל עליך, זה מופיע לי בתוך איזשהו תיאטרון פנימי, אני שומע את הקול שלך באותו תיאטרון, ואני חווה את התחושה של הגוף שלי באותו מקום, והכל מופיע לי בצורה של מערה, צללים במערה. זה לא שזה יותר אמיתי, אני לא באמת נוגע בשולחן במובן העמוק של המילה. זה מופיע לי בצורה של מידע, שמפורשן בתוך המערכת שלי. חותך לכיוון אחר רגע, כי מאוד מסקרן אותי. דיברת על קהילה. אני יודע שלך יש קהילה. זו מילה מאוד... או של הקהילה יש אותי. או של הקהילה יש אותך. אתה יודע, אני אקח את זה לכמה מקומות. א', יש דבר אחד שאני קולט בזמן האחרון, זה שבין האדם מתפתח בקהילות, אבל אנחנו מנסים עכשיו לפתור את הבעיות שלנו ביחידים. אתה הולך לפסיכולוג אחד על אחד, במקום ללכת לאיזה ריטריט, אתה לא מבקש עזרה מהשבט, אתה מבקש עזרה ממקסימום חבר אחד, אתה הולך להתאמן לבד. הכל נורא בלבד, ואין ספק שאנחנו רואים מהצד שאנשים נהיים יותר ויותר במצוקה, יותר דיכאון, יותר קושי. אז מעניין אותי להבין שאת המקום שלך בקהילה, איך יצרת קהילה, מה זה אומר קהילה בעיניך, איך בן אדם יוצר לעצמו קהילה. איזה יופי של דברים אמרת, אני בדרך כלל אומר את ההפך, אבל אתה גם צודק במקום הזה.
כי בעצם אנחנו הכי לא לוקחים אחריות אישית, ואנחנו כל הזמן מחכים שמשהו ייפטר ברמה הפוליטית, העולמית, אבל כאילו את האחריות של השינוי העצמי, אז כאילו שני הדברים נכונים, אבל יפה שאמרת את זה ככה. קהילה זה שיעור שלמדתי בקפוארה. אוקיי. ונתקלתי בקפוארה, נכנסתי אליה בגיל 15, ושם זה הכל קהילה. זה היה השיעור הראשון, הכל קורה בתוך תרבות של תרגול שבט מטורף. עכשיו, קפוארה בישראל היא, לאלה שלא יודעים, היא קפוארה מאוד מאוד מתקדמת. אוקיי. זה היה תחום שאנחנו הקמנו אותו, הדור הראשון, השני, השלישי, אני כזה דור שני ממש לקפוארה בישראל. ובשנות ה-90 זה נהיה משהו, ואנחנו איכשהו באקלים, וגם באקלים האישיותי ישראלים קרובים לברזילאים, וזה פשוט נהיה משהו כזה פה. מין קפוארה מטורפת. כולנו מדברים פורטוגזית, וזה נהיינו מפורסמים, והופענו בטלוויזיה, בפרסומות ובתוכניות, והיו מאות תלמידים, וזה היה תחום בכל הארץ. וזה היה השיעור הראשון. הכוח של קהילה, להרגיש מה זה להיות שייך לשבט, בזמן שחברים אחרים בבית ספר, לא היה להם דבר כזה. ואז בעצם בצבא יש איזו קהילה כזו קטנה, אם זה יחידה או אם זה משהו כזה, אבל זה חסר. משם לקחתי את זה לשארית חיי. כמו הרבה מתנות שקיבלתי בקפוארה. התנועה היא הרבה מגיעה משם, המוזיקה, התפיסה, המיניות, המון דברים מגיעים משם. אז אני לא זוכר... המיניות אמרת? כן. איך מיניות? הקפוארה היא מאוד מינית. הברזילאים הם אולי הכי קיצוניים, כאילו, אתה יודע, ברמה המינית. יש שם מיניות פתוחה. אתה ראית פעם אנשים עושים סקס ברחוב? לא. תוך כדי הליכה? לא. מה הכוונה? היה קרנבל בברזיל. אנשים עושים סקס בהליכה ברחוב. זה מיניות הזויה. אני בגיל 15 כבר הייתי פעם ראשונה בברזיל, ומאז כל שנה נוסע, ואתה יודע, אני מדבר פורטוגזית כמו ברזילאי. אז שואלים אותי מאיפה אתה בברזיל כשאני שם. השם שלי הוא שם ספרדי, אידו זה ללכת, ופורטאו זה דלת גדולה. אז ואני עושה סלטות ומסתובב על הידיים, אז המיניות גם, ילד בגיל 15 שנוסע לברזיל וחוזר לארץ, המיניות בארץ נגמרה בשבילו. זה לעשות תופעות קפוארה פה בפורטו לוקו, בנמל הישן פעם. ואני זוכר בגיל, לא יודע, 16 או משהו כזה, אני יושב מתנשף אחרי הופעה שירדנו מהבמה, ונכנסת רקדנית סמבה. ושרה, מאמה אפריקה, ומורידה את החזייה. ואני כאילו יושב כאן, אז זה מאוד מעורב במיניות, בנראות, הגוף נראה נורא מרשים ונוצץ ומזיע, וישבנים בכל מקום וכאלה. אוקיי. אז בקיצור, כל הדבר הזה, הקפוארה נתנה לי המון המון מתנות, חלק מהן מרסניות, ולקח לי הרבה זמן להתאושש מהן, כי היא מאוד אלימה, מאוד אלימה. הקפוארה אלימה? אלימה מאוד. אבל לא נוגעים אחד בשני בקפוארה? זהו, שלא. מה הכוונה? ממש לא, נוגעים הרבה. זה מה שמכירים פה בארץ, זה מכירים, מי שמכיר מן השורה, אז הוא מכיר פעם מעגל קפוארה פה שם, ובקפוארה אנשים מתים בברזיל, כל שנה. מה אתה אומר? כן, יש דקירות, הייתי במקומות עם יריות. למישהו נופל מספריים מהכיס, מה אתה עושה עם מספריים ברחוב? ילד עני שרוצה להגן על עצמו. הוציאו לי את הלסת מהמקום 3 פעמים לפחות. שברו לי את האף מלא פעמים, בכל מיני צורות. בלעתי שיניים שלי שהתפצחו כי קיבלתי בעיטה בראש. קיבלתי אגרופים בפנים. הקפוארה היא לרגע נורא יפה ובלי מגע, ולרגע היא מתלהטת וזה קורה ברחוב. זה משהו מאוד מאוד מסוכן. עכשיו, פה בארץ אנחנו הבאנו קפוארה אחרת, בעיקר כתוצאה מהמורה שלי והמורה שלו, עידן הררי ודניאל סלע, שהביא את הקפוארה פה לארץ, שהם היו אנשים מדהימים.
ומאוד נקיים, ועם אתיקה מאוד גבוהה, אז שינינו פה את דפוס הדברים, אבל בברזיל הקפוארה היא מסוכנת, אתה פוגש מישהו שהוא קפואריסט, אתה נזהר. וואו. אז זה מלא דברים שם בפנים. קהילה זה אחד הדברים הקרדינליים, לטוב ולרע. תמיד היה מסביבי קהילה, ותמיד הבנתי, בלי קהילה אני לא עושה כלום. אני כלום, אני לא יכול לתרגל, אני לא יכול באמת לעשות, אז תמיד הייתי עסוק בלבנות קהילות, ולמדתי איך לבנות קהילות מגיל מאוד צעיר, ולבנות עוזרי מדריכים ופרטנרים, ולתמוך בתלמידים, ולארגן אירועים, והדבר הזה לקחתי אותו גם לתוך העשייה האחרת, כשהרחבתי מעבר לקפוארה, והוא עד היום כמובן מלווה אותי בכל העולם, יש לנו קהילה ואנחנו נוסעים בין הקהילות השונות ותומכים בהם ומתרגלים בעזרתן. איך היית מציע כנראה, אחד מהדברים שמאפיינים את העולם שלנו היום זה בדידות. ולפעמים מתוך המקום הזה, בדיוק כמו שאמרתי עם אלוהים, אתה יכול להבין שאתה צריך קהילה, ואתה אפילו לא יודע איך לבנות אותה ולהתחיל אותה. אפילו אני, שכביכול יש לי קהל ואני עושה ריטריטים וסדנאות, אין לי בדיוק קהילה. איך היית מתחיל ליצור קהילה, אם זה דבר שאתה משלב אותו בכלל עם כסף, או פשוט עם משהו פשוט בשביל הנשמה, או אתה מבין את השאלה שלי? כן, כסף זה משהו נוסף שהוא נוכח, הוא תמיד נוכח, בין אם אתה גובה או לא גובה, הוא נוכח, בין אם אתה גובה הרבה או מעט. אז זה דבר אחד, אפשר לדבר על זה אחרי זה. מה אתה היית רוצה? איזה קהילה אתה היית רוצה? איזה סוג של תמיכה? איזה סוג של אינטראקציה? האם היית רוצה שהאינטראקציה הזאת תהיה יומיומית, חודשית? האם זה פעם בשנה? והייתי מתחיל לבנות כלים לקהילה הזו, ולתמוך בה, וללמד בתוך הקהילה הזו את החשיבות הקהילתית. אחד המילים שמאפיינות אותי, שאנשים שונאים, וגם חלק אוהבים מאוד, זה תישאר. תישאר. מילה שאנחנו לא מתרגלים אותה. תישאר עם בת הזוג שלך. תישאר עם בן הזוג שלך. תישאר עם התרגול שלך. תישאר עם המורה שלך. תישאר עם התלמיד שלך. תפסיקו לשנות. כל הזמן לנסות להחליף את הבחוץ. כי קודם כל תתבוננו אם אתם צריכים בכלל להשתנות. וכשאתה נמצא מהמקום הזה, הרבה פעמים אין הרבה סיבות להחליף. אתה מבין שמה שחשבת שהוא סיבה להחליף, הוא רק עוד איזו התחמקות מעצמך. או מאיזה שעמום שקורה לך, רגעי, או מאיזה רצון לחדש, אבל בעצם בסוף אתה שוב תיתקע באותו מקום. אז קהילה זקוקה להבנות כאלה, זקוקה לחינוך כזה, לתמיכה. רוב האנשים לא בונים קהילות, כי הם עסוקים בלעשות כסף ותו לא, ואז הם פשוט נהיים בתוך איזושהי חילופים, כמו מחירת המבורגרים כזו. אבל פה מדובר על מסעדה מסוג אחר. פה מדובר על משהו שהוא עמוק וקשור. ותראה, אם אתה רק מנהל ריטריט, ואז אתה שולח אנשים ואומר, זהו, נתתי לכם את כל מה שאתם צריכים, ובעצם אתה לא באמת מאמין בזה. אתה יודע שהם צריכים יותר מזה. תמיכה יומיומית, וגם אני צריך את זה, גם אתה צריך את זה. אז זה לא שאנחנו פעם שמענו, קראנו פה איזה ספר וזהו, נגמר הסיפור. אז אתה מתחיל לשרת קהילה ולבנות קהילה, וזה יקרה. אם אתה תפנה את המשאבים שלך ואת החשיבה שלך לכיוון הזה, אתה כמובן תצטרך להוריד דברים מסוימים מהקהל הרחב. יש תמיד מעגל חיצוני שאנשים פוגשים אותך. אצלי המעגל הזה לא מקבל כמעט כלום. אני פעם הייתי עסוק בזה, יצרתי קהילה בכל העולם. מאז אני עזבתי את זה לחלוטין, תעשו מה שאתם רוצים. מי שרוצה והסתנן פנימה לחצר בית הספר הפנימית, פה הוא מתחיל לקבל. אבל למרות חשוב לי לא להזניח גם את זה, לפתוח את השערים שם, אבל לאט לאט אתה מתכנס בתוך עצמך, ואתה מתחיל להכווין כלים לקהילה, למעגל הפנימי הזה. ובלי המעגל הפנימי הזה, בלי המשפחה הזו, לא ניתן לפתח קהילה. בן אדם אחד הוא אף פעם לא יכול לעשות את זה. זה תמיד נוצר, המעגל הפנימי הזה. איזה מעניין. מה לגבי, אולי רגע לי כזה לסיכום, לסיים, אנחנו נוטים להסתכל על, כאן איזה תנועה, או ספורט, או הרגלים, או תנועה, או תרגול כדברים רציניים. אוקיי. ומה אני אומר? רציניים? כן, אם אני עכשיו הולך, אתה יודע, תלך לחדר כושר עכשיו, אתה רואה בן אדם מרים משקולות, ועם פרצוף רציני. הכל רציני.
לפעמים אני ממש צריך להזכיר לעצמי את הנושא הזה שנקרא משחקיות. מה הפרצוף הזה אומר? זה כאילו, זה הבסיס של תרגול, המשחקיות. בלי המשחקיות אין תרגול, זה קשקוש. כל הרציניים האלה זה רמה נמוכה. זה משהו ילדותי עדיין. המשחקיות היא הבסיס של הכל. יש ספר נהדר שנקרא האדם המשחק, הומו לודנס. קריאה חשובה, לא פשוטה להרבה אנשים. המשחקיות היא היכולת, כמו ששטיינר כבר הצביע לפני הרבה שנים, היא היכולת של ילד ללמוד כמויות אדירות של ידע והבנה ולרכוש הבנה במגוון תחומים. אנחנו בחיים לא נגיע למקום הזה דרך תחרותיות. תחרותיות זה רמה נמוכה. אנשים שעבדתי איתם, לוחמים לדוגמה, שהיו ברמה הגבוהה ביותר, התעסקו במשחקיות. וכשהם לא התעסקו במשחקיות, והם נפלו לתחרותיות, הם נפלו מהרמה הגבוהה ביותר. זה כל כך חשוב שזה יהיה נוכח. עוד דבר, סקרנות, פתרון בעיות. זאת אומרת, כשאני מתאמן, אני לא צריך לפתור בעיות, אני פשוט עושה את התרגילים. לך למכון טיפוס, מיד אתה תפגוש פתרון בעיות בזמן שאתה עושה כמעט את אותם תרגילים. לגמרי. מה אתה תראה במכון טיפוס? מבחינת היכולת בעליות מתח. מבחינת היכולת בעליות מתח? מה הכוונה? איך תפסנים, איך הם בעליות מתח? מעולים. מעולים. הם בכלל לא עושים כמעט עליות מתח. נכון. כן. זה הכוח של פתרון בעיות ומשחקיות, בהשוואה למישהו שעושה רק עליות מתח. אז היום, כן, יש לנו את הילדים האלה בים, שעושים עליות מתח, והם עושים תרגילים מטורפים, אבל אותם תפסנים בכלל בלי להשקיע 1% מהזמן הזה, כמעט עושים אותו דבר. קח את אותם ילדים בים, קח אותם למכון טיפוס, לא מסוגלים לעשות כלום. ילדה בת 12 תפרק אותם. נכון. אז יש פה איזה משהו שאני בתור איש תנועה, אני מסתכל ואני אומר, רגע, איך אני רוצה ללמוד לתרגל? הבנת בחוכמה שלך את זה כבר. אתה חייב להביא משחקיות לתוך החיים שלך. הרצינות היא רגש שלילי, שעלינו להימנע ממנו, וכשהוא עוטה את פנינו, אנחנו צריכים לרכך אותם ולחזור למשהו פתוח, רך ותנועתי. גם בנקודות הכי קשות בחיים זה נהיה אפילו עוד יותר חשוב. הומור, סופר חשוב, תוך כדי התרגול. עוד איזה סיפור קטן, הולך לתרגל פה לפעמים עם חבר טוב שלי, ערן ברט, שהוא אחד המורים לאומנויות לחימה הידועים, עובד עם כל היחידות המיוחדות, יש לו את המרכז הגדול ביותר בארץ ללחימה, פה במרכז תל אביב. ופעם ראשונה, לפני שנים שתרגלנו, באתי ללמוד ממנו ז'יוג'יצו, והוא למד ממני תנועה, אנחנו חברים טובים וקרובים, אז התחלתי להתגלגל איתו, ואני חגורה כחולה, הוא חגורה שחורה, דן, ואנחנו מתגלגלים, ותוך כדי שאנחנו מתגלגלים, הבן אדם משחק איתי כמו ילד, כל מקום שאני שם את היד זה טעות. ותוך כדי אני מתחיל להגיד לו, טוב, אני הולך להכניע אותך בעוד 10, 9, 8, ואנחנו מתגלגלים, והוא צוחק, ומסביב אני פתאום קולט, תוך כדי שאנחנו מתגלגלים, כל האנשים מסביב במכון מסתכלים עלינו, בפרצוף רציני, וכועסים, והוא עצמו נורא צחק, ובסוף אמרתי לו, שמת לב שכשהתבדחתי ככה, הוא אמר, כן, זה נחשב, כאילו באמנות הלחימה, לחוסר כבוד. אמרתי לו, איבדתם משהו. זה לא טרשטוק. כן. זה היה הומור בין חברים. איבדתם משהו, הפכתם אותו לרציני. למה? כי אתם מפחדים שזה יישפך לאלימות, כי יש אלימות בתוככם. ופה אין אחריות עמוקה יותר, כי אתה יודע, הוא אדם מאוד לא אלים, ואדם קטלני. כן. אבל הוא אדם, אנחנו מתאגרפים יחד, אנחנו עושים הכל. הוא אדם לא אלים, אבל אדם קטלני, זה מה שאנחנו רוצים. ולא איזה מישהו שהוא על איזה hard edge, שכל בדיחה הכי קטנה מערערת אותו. זה הכוח של משחקיות, של הומור, של סקרנות. אצלי בתרגול זה כל הזמן היה נוכח, אחרת לא הייתי מתרגל כל כך הרבה שנים, לא הייתי מגיע לזה. זה מהמם מה שאמרת. אנחנו חיים בתרבות כן, כביכול האנשים, אתה יודע, האנשים בחדשות, המנכ"לים, הרמטכ"לים, הכל תמיד בסבר פנים. למה אתה רציני כל כך כל הזמן? למה אפשר ליהנות מהחיים, לשמוח מהחיים? מאוד מוזר. יש פה משהו לא תקין, שהוא מתחת לפני השטח, הוא אומר לך, הוא מדבר לך.
בגלל זה, כשאמרת את המילה רצינות, התפלאתי. כי בעצם, בשבילי, המילה הזו מייצגת את המילים האלה. משחקיות, סקרנות. זו הרצינות הכי גדולה. להיות רציני בחיים ובתרגול, זה באמת ללכת עד הסוף. עכשיו, מה אתה פוגש? נגיד, שעבדתי עם יחידות מיוחדות, בכל רחבי העולם, גם בארץ יצא לי קצת לעבוד. מה אתה פוגש? אנשים עם המון הומור, הם אנשים הכי ברמה הכי גבוהה. אלה שהם סופר רציניים ויש להם פסון, זה לא הדבר האמיתי. הדבר האמיתי, אתה לא תזהה אותו בכלל. זה פנים רכות ומסבירות, והם יודעים, והם רואים את הסיטואציה, והם מעליה. ואתה צודק לגבי העובדה שגם בפוליטיקה יש את הפרצוף הפוליטי הזה, וסתם לדוגמה, אני משתתף בצערם של whatever. אתה באמת משתתף בצערה? או שמישהו בא בסוף סדנה ואומר לי, עידו, תודה. אני שומע את זה כל הזמן, אבל להרגיש הכרת תודה, זה לא משהו נפוץ, שאני מרגיש אותו, שאני באמת מרגיש שאדם מרגיש הכרת תודה. אנחנו מדברים, זו הרצינות, היא לקחה פסון, משחק, זיוף, כי אנחנו לא מרגישים כלום. אנחנו מרגישים רק משהו שלילי ואי נוחות, זה רוב הרגש שלנו. אין לנו כמעט אספקט חיובי, כמו הכרת תודה, רגש עדין וקטן, שאנחנו בכלל לא נזהה אותו. מה שרומס אותנו זה כל הזמן אי נוחות ועצבנות והסחת דעת. וכל הדברים האלה הם חלק גם מהדבר שתרגול נותן ומנקה ופותח. ואז מתחיל להגיע משחקיות והומור וסקרנות. והדברים האלה הם יכולים להיכנס לרמות של מדינה, לרמות, פעם עשיתי ייעוץ לאיזה גוף ממשלתי באירופה, גוף חינוכי, והם ביקשו ממני לתת עצה כיסאות, לבנות כיסאות לתלמידים בבית ספר. ומה שעשיתי זה בניתי סוג של כיסא נדנדה. גדול. כי בעצם כשהייתי ילד, הייתי כל הזמן, על השתיים האחוריות. הייתי בשורה האחורית, והייתי תמיד מתנדנד אל הקיר וחזרה. ובעצם התנועה הזו עזרה לי נורא להתרכז. כי כשקיבו אותי, תפסיק להתנדנד, משהו נאלץ לזוז, אז התודעה שלי התחילה לזוז. אבל כשהתחלתי לזוז, התודעה נעצרה ויכלה להקשיב. אז זה דוגמה לאיזושהי משחקיות, ושוב, בשוויץ אולי יהיו מסוגלים להעריך את זה. פה בארץ, בהישרדות הזו, זה מאוד מאוד קשה. כן. טוב, שנים על גבי שנים שדורות מלמדים את עצמם, את אותם דברים שאנחנו שמים להם שלא עובדים, אז אתה כבר משוכנע, גם אם לא היית משוכנע. לגמרי. וואו, עידו, איזה תענוג היה לשוחח איתך. כיף גדול. כן. תודה רבה. תודה על הזמן שלך. בשמחה. זהו להם אהובים, כיף שנשארתם עד סוף הפרק. כרגיל להגיד שאם מצאתם ערך בפרק הזה, אנא מכם תחלקו אותו, גם אם זה עם אדם אחד, שנוכל להביא יותר רפואה, חופש וריבונות לתוך העולם הזה. הפרק הזה משודר בחסות האקדמיה של תחושת בטן. קורסים מעמיקים בנושא בריאות, חוסן רגשי, התפתחות וריפוי עצמי. יש כרגע באקדמיה 6 קורסים, חוקי בטן, ריפוי בעזרת תזונה. אני מלמד שם את כל מה שאני עשיתי כדי לרפא את עצמי ממחלת הקוליטיס ולרפא את מערכת העיכול שלי. 2, כלים לשינוי, ללמוד לעומק כלים כמו מדיטציה, כתיבה ובניית שגרה, כדי לבנות חוסן, ערך עצמי ושיפור אורח החיים. 3, קורס ריפוי עצמי, קורס מעמיק בנושא ריפוי גוף ונפש, ביחד עם אורחים מרתקים. קורס בריאות נשית לנשים בגילי הפוריות, יחד עם אורחות מרתקות. קורס לנשים מעל גיל 40 וגיל המעבר, עוד קורס מרתק, משנה חיים עם נשים מרתקות. ואחרון, קורס שמש, איך לטייל את השמש, להיות בריאים ולא להיפגע ממנה. הקורסים שלנו שינו לאלפי אנשים את החיים בשנתיים האחרונות, וזה מרגש לגלות כמה אנשים מוצאים אפשרות לחיות אחרת. שיהיה שבוע נהדר ולהתראות בשבוע הבא.